Now I'd like to introduce you to our third and final 2022 Blavatnik Awards laureate in Israel, Professor Ronen Eldan. Now, if you're anything like me, you might recall a time sitting in math class when you were trying to convince yourself, I am never going to need to use this math equation ever in the rest of my life. Has anyone thought that while they've been in a math class? I see some hands, thank you. Well, instead of debating the usefulness of antiquated equations, our next speaker was very busy figuring out new ways to use mathematics to describe natural phenomena. Now, when in Israel, Professor Eldan is the Associate Professor of Mathematics at the Weizmann Institute of Science. However, he spent much of the past year in Princeton, New Jersey, in the United States, doing research at the Institute of Advanced Study. And I believe he's just recently arrived on a plane from Princeton to come and join us here today. The title of Professor Eldan's presentation is High Dimensional Probability from Mathematics to Machine Learning. And once again, we'll get a sneak peek about his research, first via a short film. בתור מדענים, הדלק שלנו הוא קודם כל הסקרנות שלנו. אני רונן אלדן, אני מתמטיקאי במכון ויצמן, אבא לגאיה, בן זוג של ברית. את השנה הנוכחית אני מעביר במחקר במכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון. אני מתעסק בתחום שנקרא תופעות במימדים גבוהים. אז מה זה בעצם אומר מימדים גבוהים? בשביל זה צריך להבין מה זה מימד של מרחב. מימד הוא בעצם מספר הצירים שצריך כדי לתאר מיקום של נקודה במרחב. מספר הקואורדינטות. מרחב תלת-מימדי קל לנו לדמיין, כי אנחנו חיים בעולם תלת-מימדי. 4 מימדים כבר הרבה יותר קשה לדמיין, אבל מבחינה מתמטית המרחבים האלה קיימים בדיוק כמו שהמרחב התלת-מימדי קיים. והמתמטיקה נותנת לנו כלים ללמוד את הגיאומטריה של המרחבים האלה, למרות שאנחנו לא יודעים בהכרח לדמיין אותם. ביג דאטה זה שם נרדף באיזשהו מובן למימדים גבוהים. זו תיאוריה סטטיסטית בה כל דגימה סטטיסטית מכילה מספר גדול מאוד של קואורדינטות. ודגימה כזו יכולה לייצג למשל רצף גנטי או מדדים רפואיים של בן אדם. פיתחתי מתודולוגיה שנותנת לנו דרכים חדשות להבין את ההתנהגות של אובייקטים במימד גבוה. המתודולוגיה הובילה לפתרון של כמה השערות מרכזיות וגם לטכניקות שיש להן יישומים במשין לרנינג. התיאוריה שאני מתעסק בה כבר הובילה לשימושים בבינה מלאכותית, שזה תחום שמחולל מהפכה אמיתית בעולם, אם זה במכוניות אוטונומיות, קיפול חלבונים, עיבוד שפה או יישומים רפואיים. התיאוריה הזאת הפכה להיות בעצם אבן פינה של מה שנקרא Machine Learning ו-Data Science. בתור מדען צעיר, לקבל את פרס בלווטניק למדענים צעירים זה אחת המתנות הכי גדולות שאפשר לקבל. בעצם הכרה בחשיבות של המחקר שלי, וזו הרגשה נהדרת. המדע הוא התחום היחיד שלגביו אפשר להגיד יחסית בוודאות שהאנושות מתקדמת קדימה. אנחנו מתקדמים בצורה שמועילה לעולם, שעושה לאנשים טוב יותר. אכן תמונות קשות. תודה רבה, זה תענוג מאוד גדול להיות פה, ועל התענוג הזה אני רוצה להודות קודם כל לן בלווטניק, קרן משפחת בלווטניק, האקדמיות למדעים באשר הם ברחבי העולם, אבל ספציפית הישראלית וזו בניו יורק. תודה רבה, ואני אנסה ב10 דקות הקרובות להסביר אולי קצת יותר את מה שלא הבנתם בשתי הדקות האחרונות. אז ההרצאה שלי תדבר על מימדים גבוהים והקשר שלהם למה שנקרא Machine Learning ו-Data Science, למידת מכונה ומדעי הנתונים. אז דבר ראשון,
התחום שבו אני מתעסק הוא תחום מתמטי שלומד תופעות בממדים גבוהים. יש לו שם די מקורי, תופעות בממדים גבוהים. וזה תחום יחסית חדש, שצמח מתוך המתמטיקה העיונית, אבל ב-20 שנה האחרונות, עם כל הפיצוץ במה שנקרא ביג דאטה, פתאום העולם מבין שיש רלוונטיות מאוד גדולה לתחום הזה שהיה עיוני לגמרי, לדברים שימושיים, וזה בעצם משחק תפקיד בהמון דברים שהם חלק מהמהפכה הזאת עכשיו של בינה מלאכותית וביג דאטה. אז אני אנסה טיפה להעביר לכם מה זה התחום הזה ומה יש בו. התמונה הזאת אין לה שום קשר לממדים גבוהים, אבל אני חושב שהיא עדיין מאוד מאוד נחמדה. אוקיי, אני בשביל להבין מה אומרים ממדים גבוהים, הדבר הזה נמצא בממד נמוך, אולי קודם כל ננסה להזכיר לעצמנו מה זה בכלל ממד של מרחב. אז אוקיי, הריבוע הזה שאתם רואים על המסך, מה המימד שלו? הוא דו-מימדי, נכון? מה זה אומר שאובייקט הוא דו-מימדי? זה פשוט אומר שבשביל לתאר נקודה באובייקט הזה, אני צריך לתת לכם שני מספרים. במקרה הזה למעלה למטה וימינה שמאלה, נכון? המרחב שלנו הוא מרחב תלת-מימדי, כמו הקובייה הזאת שהיא חלק ממרחב תלת-מימדי. מה זה אומר שהוא תלת-מימדי? כדי לתאר מיקום של נקודה בחדר הזה, אני צריך לתת לכם שלושה מספרים, x, y ו-z. נכון? על כל שלושה מספרים שאני אתן לכם, זה יכול למקם בדיוק נקודה שנמצאת בחדר הזה. אז סבבה, אז אלה מרחבים דו-מימדיים ותלת-מימדיים שאותם אנחנו מכירים, אבל האם אפשר לדבר על מרחבים מממדים גבוהים יותר? אם נמשיך באותו עיקרון של פשוט מהו המימד, זה מספר הקואורדינטות, אז נקודה במרחב ממימד גבוה יותר, היא פשוט נקודה שבניגוד לשניים או שלושה מימדים, שבחמישה מימדים נגיד, זה פשוט מרחב כל הנקודות שכדי לתאר את המיקום שלהם, אני צריך לתת לכם 5 מספרים. וככה אני יכול גם לדבר על מרחב שהמימד שלו הוא 10 או 20 או 50. עכשיו, אנחנו יכולים לשאול את השאלה, אנחנו יכולים עכשיו לשאול את עצמנו, האם יש משמעות לדבר על גיאומטריה של צורות בממדים גבוהים? ראיתם שיש למשל עדשות שהן תלת-מימדיות, ואנחנו יכולים לשאול כל מיני שאלות על הגיאומטריה שלהן. מה הקמומיות של העדשה, מה שטח הפנים, האם היא חלקה או מחוספסת, כל אלה הן תכונות גיאומטריות של האובייקט התלת-מימדי הזה. אבל כשיש לי אובייקט בממדים גבוהים יותר, האם יש משמעות לדבר על הגיאומטריה שלו? אז בשביל לנסות להבין בכלל מה זה אומר, אולי ננסה להבין מה הם אנלוגיות למונחים בממדים נמוכים, ואיך אנחנו מבינים אותם בממדים גבוהים יותר. ובשביל זה בואו נתחיל למשל מהקונספט של קובייה. בממד 2 יש לנו ריבוע, ואם אנחנו לוקחים שני ריבועים ותופרים אותם ביחד, הם הופכים לקובייה תלת-מימדית. עכשיו אני יכול לקחת שתי קוביות ולחבר כל קודקוד לקודקוד המתאים בקווים, ואני אקבל מה שנקרא קובייה 4-מימדית, שזה מה שאתם רואים על המסך. עכשיו למעשה אתם לא רואים קובייה 4-מימדית על המסך, כי המסך הוא דו-מימדי. מה שאתם רואים הוא הצללית של קובייה 4-מימדית, כשאני מטיל אותה על מסך דו-מימדי. וספציפית, אם אני לוקח את הקונספט הזה של קובייה, אני יכול להכליל אותו למימדים גבוהים יותר ויותר. כשאני לוקח קובייה ממימד 4, ואני לוקח שני עותקים שלה, ואני מחבר כל קודקוד לקודקוד מתאים, אני מקבל קובייה 5-מימדית, 6 והלאה, ופה אתם רואים שלפחות זה אולי משכנע אתכם שיש הכללה למונח קובייה למימדים גבוהים יותר.
עכשיו, למשל, אם אתם מכירים ספירה ממימד 3, הפנים של כדור הארץ, אני יכול להכליל את זה למימד 5, והצללית של הדבר הזה תיראה ככה. אז אני מקווה שלפחות שכנעתי אתכם שיש משמעות לדבר על אובייקטים גיאומטריים במימדים גבוהים יותר, אבל עכשיו השאלה היא למה זה טוב בכלל, והאם יש איזושהי סיבה לחקור את זה. אז דבר ראשון, בתור מתמטיקאים, יש לנו פס, אנחנו פטורים מלשאול למה זה טוב, אנחנו חוקרים דברים בגלל הדלק שלנו זה הסקרנות, וזה בעצם מה שאכפת לנו ממנו, אבל בתור בונוס בתחום הזה, אשכרה יש שימושים ללחקור את הדברים האלה, ואני רוצה לטעון שמרחבים מממדים גבוהים מופיעים כמעט בכל מקום, ואנחנו נתקלים בהם כמעט בכל יום. הם מופיעים בתוצאות של בדיקות רפואיות, זיהוי פנים, אבטחת מידע, גנומים, מידע פיננסי, רשתות חברתיות וכולי וכולי. מאחורי כל הדברים האלה מסתתרים מימדים גבוהים, ותנו לי לתת לכם כמה דוגמאות כדי להמחיש את זה. אז כל פעם שאתם הולכים לעשות בדיקת דם, אתם מקבלים תוצאות, והתוצאות של בדיקת הדם זה בין 10 ל-50 מספרים. אז אני יכול בעצם לחשוב על תוצאות בדיקת דם בתור נקודה במרחב, שהמימד שלה הוא משהו בין 10 ל-50. בסדר? זה 50 מספרים, זה נקודה במרחב ממימד 50. עכשיו, הנה למשל התוצאה הזאת של בדיקת דם, יש פה 4 מספרים, אז אני יכול להגיד, הנה לכם נקודה במרחב ממימד 4. צריך 4 מספרים כדי לתאר אותה. ואתם יכולים להגיד לי, אוקיי, סבבה, אבל אתה סתם השתמשת בטרמינולוגיה מפוצצת, ולמה זה טוב בכלל שאני תופס את הדבר הזה כנקודה במרחב אבסטרקטי שאולי יש לו גם גיאומטריה. מסתבר שיש לזה המון חשיבות כשאני רוצה לקחת את המידע הזה ולעשות לו ניתוחים ולהפעיל עליו אלגוריתמים של Machine Learning ו-Data Science, ואני אנסה להמחיש לכם איך זה קורה ולמה זה נכון בשתי הדקות הקרובות. אז בואו אפילו נסתכל על בדיקות דם שיש בהם רק 2 תוצאות, MCH ו-MCV, 2 מדדים שלא כל כך מעניין אותנו כרגע מה הם אומרים, ואני רוצה לקחת את בדיקות הדם האלה, ומתוכם להבין האם לבן אדם, האם לפציינט יש condition שנקרא אנמיה או לא. אז לקחתי פה הרבה בדיקות דם של אנשים שעשו בעבר, נתונים היסטוריים, ולכל מי שהיה אנמיה סימנתי אותו בעיגול כתום, וכל מי שלא היה לו אנמיה סימנתי במשולש כחול, נדמה לי. ומה אנחנו עושים בלמידת מכונה? מה Machine Learning עושה? Machine Learning בעצם זה פרדיגמה שאומרת, יש לי את הנתונים ההיסטוריים האלה, עכשיו תביאו לי נקודה חדשה של פציינט שאני לא יודע אם יש לו אנמיה או לא, ועל פי הנתונים ההיסטוריים האלה אני רוצה לנסות להחליט באיזה קבוצה הוא נמצא. אז איך אני עושה את זה? אני אנסה למתוח איזשהו קו גבול, נכון? אנחנו פה יכולים ממש להסתכל עם העיניים שלנו ולמתוח קו בין שתי הקבוצות האלה, ואם אני אקבל נקודה חדשה אני אוכל כנראה לנחש מה המצב של הפציינט הזה. אבל זה בשני מימדים, ומאוד קל לנו לראות ולדמיין את זה, אבל אם למשל התוצאות שלנו היו ב3 מימדים, אז כנראה קצת יותר קשה לי להבין איפה למתוח את קו הגבול הזה. אם אני אגיד לכם עכשיו, יש נקודה חדשה שנמצאת שם, יהיה לכם קצת יותר קשה להבין לאיזה מהקבוצות לסווג אותה. ועכשיו תחשבו על מרחב עם 50 מימדים. מה אנחנו עושים במקרה הזה? אני לא יכול לצייר את זה על דף ולהגיד, אוקיי, פה זה בערך ככה ופה זה אחרת. נכון?
אז שם בכלל אין לנו, אנחנו לא ננסה למתוח איזשהו גבול בין הקבוצות, אנחנו ננסה להפעיל דרכים מתמטיים שינסו לעשות ניתוח למידע הזה באופן אוטומטי ולפלוט את התשובה, לעשות קלסיפיקציה של באיזה קבוצה כל נקודה נמצאת. עכשיו, אוקיי, אולי. אז בממדים גבוהים יותר, אם אני רוצה להבין איזה קבוצה בכלל ניתנת לסיווג על ידי Machine Learning, כדאי להגדיר איזשהו קונספט שנקרא סיבוכיות של הקבוצה, שיעזור לנו להבין האם ניתן לבצע ממנה ניתוחים. למשל, אם אני מסתכל על קבוצת כל הנקודות שנותנת סיכוי גבוה לאנמיה, שאלות שאפשר לשאול על הגיאומטריה שלה זה האם הקבוצה הזאת זה גוש אחד נחמד וחלק במרחב התלת-מימדי הזה או החמישי-מימדי, או האם זה הרבה איים קטנים, האם השפה שלו היא חלקה או קוצנית, מה הגיאומטריה שלו. כל הדברים האלה עוזרים לנו מאוד להבין איך והאם ניתן לנתח אותו. אז פה אני רוצה לתת כמה דוגמאות של קבוצות שיש להן סיבוכיות הולכת ועולה. קל לדמיין שככל שאנחנו מתקדמים ימינה בציור הזה, בשקף הזה, אנחנו רואים קבוצות בסיבוכיות גבוהה יותר, שיהיה לנו קשה יותר לבצע עליהם ניתוחים, ולהבין ולהפעיל עליהם אלגוריתמים של Machine Learning. עכשיו, יש מובן שמסתבר שהוא מאוד קנוני, הוא פשוט לתיאור והוא קנוני של סיבוכיות, שמדבר על אם אני לוקח קבוצה ומנסה לחתוך אותה לשתי קבוצות שהגודל שלהם הוא חצי וחצי כל אחת, מה החתך הכי קטן שיכול לחתוך את הקבוצה לקבוצות קטנות יותר? אם אנחנו מסתכלים על הקבוצה מימין, אני יכול לעשות חתך די קטן שמפריד אותה לשתי קבוצות. אבל אם אני מסתכל על הקבוצה משמאל, היא הרבה יותר גושית כזאת. אם אני רוצה להפריד אותה לשני חלקים, אני צריך לעשות חתך הרבה יותר גדול. אם נחשוב על זה רגע, אז זה נובע מהתכונה הבאה של קבוצות, שנקראת כמירות. מה זה כמירות? אז אם תסתכלו על הקבוצה משמאל, יש לה תכונה גיאומטרית די נחמדה, שכל זוג נקודות שאני אקח בה, אם אני אחבר אותם במקטע ישר, המקטע כולו יהיה מוכל בתוך הקבוצה. לעומת זאת, בקבוצה מימין אני יכול לקחת זוג נקודות שהמקטע ביניהם יוצא החוצה מתוך הקבוצה. זו קבוצה שיש בה מין גומחות כאלה. הקבוצה משמאל נקראת כמורה, והקבוצה מימין היא קבוצה לא כמורה, ושאלה טבעית שאפשר לשאול היא האם כל הקבוצות שאותן ניתן לחתוך בקלות ולהפריד לשני חלקים הן בהכרח לא כמורות. האם כל הקבוצות, או ההפך, האם כל הקבוצות הכמורות הן קבוצות שקשה לחתוך אותן לשניים? אוקיי? אז במימד 2 ו3 די קל לנו לדמיין את זה ולקבל אינטואיציה ולהבין שכנראה שקבוצה היא כמורה אז די קשה לחתוך אותה. אבל במימדים גבוהים זה משהו שאני מקווה שתסכימו איתי הרבה יותר קשה לדמיין, והתשובה לשאלה הזאת היא הרבה פחות ברורה. אז שאלה שמסתבר שהיא מאוד קנונית ויש לה הרבה מאוד משמעויות אפליקטיביות במשין לרנינג היא האם כמירות של קבוצה אומרת שאין לה חתכים קטנים,
עבודה של די הרבה חוקרים בתחום, שמתבססת באופן מאוד חזק על מתודולוגיה שאני פיתחתי, בשנים האחרונות הצליחה לענות על השאלה הזאת ולהבין שזה נכון שאם יש כמירות אז אין חתכים קטנים. אולי סתם בתור קוריוז תנו לי להגיד כמה מילים על העובדה מעניינת אולי על המתודולוגיה עצמה. היא מתבססת על תיאוריה שמתארת דיפוזיה של חלקיקים, אם שמעתם על תנועה בראונית, שזה פשוט תיאוריה של חלקיקים שנעים בצורה אקראית במרחב. התיאוריה הזאת נקראת אנליזה סטוכסטית, ומסתבר שיש קשר שהוא היה לא צפוי בהתחלה, בין שתי התיאוריות האלה של מימדים גבוהים ואנליזה סטוכסטית, ואחת התרומות שלי היא להבין איך לחבר בין שתי התיאוריות האלה בצורה שבסוף הצליחה לפתור את השאלה שראינו בשקופית הקודמת ועוד כמה שאלות מרכזיות בתחום. אז אוקיי, תנו לי לסיים פה, יש המון אנשים שהייתי רוצה להודות להם, אבל לפחות תנו לי להודות למנחים שלי בדוקטורט, שבעצם המסע שלי איתם מסתיים כבר לפני 10 שנים, אבל בלעדיהם לא הייתי מגיע לשום מקום, בועז קלרטג וויטלי מילמן, ולכמה מהסטודנטים שלי, דן מיקולינסר, רנן גרוס, אריאנה פיאנה וטלי גולדמן. כיף לעבוד עם כולם, ותודה לכם. תודה. Any questions from our in-person or virtual audience for Professor Eldan? Now, all those people that raised their hands earlier about how math class was not their favorite, here's your chance to ask a mathematician. Really? Did you not tell us, did you not love mathematics as a student when you were in high school? Why would you care about if two triangles are like, can match each other? Why? I don't get it. I'm sorry. What was it that flipped the switch for you to love and pursue mathematics? You're assuming something did flip the switch for me. No, I think like high school math is basically boring, but when you get to university level math, you understand that this is a completely different thing that's connected to so many things, and just doing it is just a great experience, which triggers so much curiosity and has so many challenges with it. And yeah, I'm not so good at being inspirational, but yeah. No, I loved your quote that you're fueled by curiosity. Now, I know I saw some hands raised, so please raise your hands again so our team can bring a microphone to you for questions. מבחינה פרקטית, מה מידת האמינות בהסקת מסקנות ככל שמספר העבודות עולה? בעיקר בדוגמאות הרפואיות שנתת. כי שמתי לב שאתה מגיע לשלב שאתה פשוט מאבד את הצפון. אז אוקיי, אז שאלה אחת היא מה מידת האמינות בהסקת המסקנות באופן כללי, כשאתה מפעיל אלגוריתם של Machine Learning שנותן תחזית, האם אפשר להאמין לה או לא? התשובה הקצרה היא בדרך כלל די קשה לדעת, ואם אתה רוצה לסמוך על זה עם החיים שלך, אז אולי כנראה התשובה צריכה להיות לא. אבל באופן יותר רציני, יש דרכים סטטיסטיות ומתמטיות, שהמתמטיקה הזאת מאוד רלוונטית אליהם, בשביל להבין עד כמה בטוח אתה יכול להיות בתוצאה שאתה מקבל, בפלט שאתה מקבל, מתוך אלגוריתם של Machine Learning. אז האלגוריתם לא רק פולט האם הוא חושב שיש לך איזשהו condition או לא, בהתבסס על הנתונים שהוא קיבל, הוא גם אומר באיזה ודאות נראה שיש לך את ה-condition או לא, וכדי להבין עד כמה הוודאות הזאת באמת משתקפת את הוודאות האמיתית, צריך בדיוק את הכלים המתמטיים האלה שמנתחים את האלגוריתם ומבינים מה הוא עושה.
אם היה משהו חי, נגיד בארבע ממדים, אתה חושב שהוא היה יכול בזווית נכונה לראות את כל מה שאנחנו עושים פה בשלוש ממדים? תשמע, אני לא יודע מה זה זווית נכונה, אבל אנחנו רואים את כל מה שהקרטונס עושים בטלוויזיה בשני מימדים. אני מדבר, תיקח... זו שאלה שמאוד קשה לענות עליה. אני שואל את זה בגלל שאם אתה לוקח ציור דו-ממדי, שיש איש בצד אחד יש קיר, ועוד איש בצד השני של הקיר. הם לא יכולים לראות אחד את השני, אבל אנחנו בזווית נכונה יכולים לראות את שניהם ואת הקיר. זו דוגמה מצוינת. אז גם בתלת מימד, אם אנחנו נעמוד ויהיה קיר בינינו, אז אם אפשר יהיה לצאת מהתלת מימד ולשכן את זה במרחב ארבע מימדי, אז אפשר יהיה למצוא זווית שבה רואים את שני האנשים. למרות שהקיר הוא אינסופי, רואים את שני האנשים כולל הקיר. אז זו דוגמה מצוינת, ומהבחינה הזאת התשובה היא כן. I think we have time for just one more question before we move on. רציתי לשאול, תחת שני דברים. איפה אתה רק? אני כאן. אוקיי. באיזה... ה-XYZ אבל מה? טוב, כן. אז בדרך כלל, ככל שאתה מוסיף יותר נקודות, הנתונים שלך יהיו יותר אמינים גם. אבל האם זה, ככל שאתה מוסיף נגיד יותר נקודות בממדים גבוהים, אז האם הסיבוכיות בעצם של הגיאומטריה, האם היא עולה או יורדת בדרך כלל? האם זה יותר נקודות יקלו עליך לסווג בעצם את הצורה בעזרת Machine Learning או יקשו? שאלה מצוינת. אז הסיבוכיות היא בדרך כלל משהו שהוא אינהרנטי לבעיה, והוא לא קשור בכמה נקודות אני צופה. אם נחשוב על הדוגמה של הבדיקות דם, יש איזושהי אמת אוניברסלית שמגיעה מהמנגנונים הביולוגיים, הרפואיים של איך זה עובד ומהי אנמיה. ויש איזושהי צורה קבועה של צורת הנקודות של הקבוצה שבה יש סבירות גבוהה לאנמיה. והצורה הזאת לא קשורה לכמה תצפיות יש לי. אבל אני לא באמת יודע את הצורה הזאת אם אין לי מספיק נקודות. אז ככל שיש לי יותר נקודות, האמינות שאני אתן, שאני ידע להגיד לנקודה הבאה, לאיזה קבוצה היא שייכת, תעלה. וככל שיש לי יותר נקודות, אני גם אוכל להבין יותר טוב את הגיאומטריה של הצורה הזאת. אבל הגיאומטריה עצמה לא מושפעת ממספר הנקודות, זה משהו שהוא לא תלוי, הוא אפריורי לתצפיות שראיתי. רק שאני לא יודע אותו מראש. האם אתה יכול לפתור את ה-Machine Learning באמצעות Linear Programming? Linear Programming זה שיטה מתמטית אחת שלפעמים היא עוזרת יש כל מיני מטלות ספציפיות ב-Machine Learning שהיא רלוונטית בהן. כן, זה כמו... אוקיי, נראה לי יהיה לי קשה להרחיב מעבר לזה. We can take that question to the reception at the end when you have more time to probe Ronan. Thank you so much, Ronan.